אוקיי. אז הבנתם, בן אדם צריך לבדוק, לראות במה הוא משוחד, ואיך הוא מעדיף שהאמת יצא. בואי ניקח דוגמה, נגיד אני שואלת מי אני. כן. איפה אני יכולה להיות משוחדת כאן? תקשיבי, תתרכזי. אנחנו פה מדברים על משהו אחר. אנחנו אומרים, כשאת מחפשת את האמת באיזה נושא, אני אתן לך דוגמה. נגיד מי אני? איפה את משוחדת? אני אגיד לך איפה את משוחדת, כי את מאוד מעדיפה לגלות שאת עדיין קיימת. נכון? דווקא לא. לא? אבל לא מצליחה. את מעדיפה, אני יודעת. את מעדיפה, אז אפור. אז את מעדיפה, אז לא משנה, אתה יודע, אז את מעדיפה. נכון? כיוון? כן, אני הייתי מעדיפה לגלות שאני לא קיימת, אבל אני קיימת. אני כל הזמן מגלה שאני קיימת. לא, אני גם באה. זה לא משנה, זה לא משנה. יש לך דפה בכלל. את מעדיפה. אז את לא באמת רוצה לדעת את האמת. את רוצה לגלות משהו מסוים. את כאילו מחפשת להוכיח משהו. את לא באמת רוצה לדעת את האמת. כאילו משהו בכאילו יודע. ואומר לך, אוקיי, ו... משהו בכאילו יודע, ואומר, תחפשי את זה. כאילו, מסתיר. אומר, אני כאילו כבר יודע, מחר בוא נוכיח שזה נכון. כן. אבל לכן את לא מחשבת. אז רגע, כן, זה האינטרס. אז מה שאת צריכה לעשות, אז מה שעכשיו את צריכה לעשות, זה להודות על האמת. להגיד את האמת, להגיד, אני לא באמת מחפשת את האמת. אני מחפשת לגלות משהו מסוים. זה לא קיים. אני אומר לך ברצינות, את רוצה למצוא את התשובה, תגידי לעצמך את האמת, תגיד, אני לא מחפש את זה, אני מחפש את משהו אחר. ואז היא תמצא את המשהו אחר שכאילו רוצה? ואז בסוף היא תמצא את האמת האמיתית, אבל קודם כל תגידי את האמת, אל תגידי אני מחפש את האמת, שאני מחפש את משהו אחר. תגידי, תגידי את האמת, תגידי, אני מחפשת להבין מי אני, אבל אני מאוד מעדיפה לדלות שאני לא קיימת. זאת האמת, נכון? כן. אז תגידי אותה. אל תגידי אני מחפש את דעת מי אני. למה לא מוצאת? למה לא? אני מחפש את דעת מי אני, אבל אני מאוד מעדיפה לדלות משהו מסוים. אז תגידי את זה. תביני את זה. עכשיו תשאלי את עצמך, ולמה אני רוצה לדלות שאני לא קיימת? תשאלי את עצמך את זה. ולמה אני רוצה לדלות את זה? ואיך זה שאני רוצה לדלות את זה משפיע על החיפוש שלי? זה שאני רוצה לגלות שאני לא קיימת, איך זה משפיע על החיפוש שלי? איך זה משחד אותי? כי אז השקר אין לו כבר אחיזה, אבל איך אתה מברר אותו, הוא לא יכול לחוס בך יותר. עכשיו, אנחנו עושים...